שלום, קוראים לי אלי, אני גר ברחוב העצמאות. לפני מספר חודשים החלטתי לעשות תוספת בנייה בבית, לבנות את החדר הזה מעל חדר שנמצא למטה, וחיפשתי בעלי מלאכה. הגעתי ליניר, בהמשך פגשתי גם את אשתו שוהם, ובעצם העבודה עם יניר הייתה עבורי חוויה מרתקת. פגשתי אדם ישר, אמין, זמין כל הזמן. כמי שהתעסק עם הרבה בעלי מלאכה, בשבילי המפגש עם יניר היה חוויה מתקנת. זה אדם שלא מוצאים ביום יום בקרב בעלי המלאכה. וגם מעבר לזה, לא היה רגע או בקשה שלא נענתה בחפץ לב, בנועם, באדיבות, בחריצות. אני ממליץ על יניר בכל הלב ובחום רב, והאמת היא רק בשביל להעסיק אותו שוב, בא לי לבנות עוד משהו.